מנגן 06 של איתי לוי, וזה הולך ככה, מתחילים ביד שמאל, יד שמאל מנגנת את האקורד E מיינור בקצב כזה. ככה 4 פעמים E מיינור, לאחר מכן עוברים ל-G מייג'ור. לאחר מכן D מייג'ור. ולאחר מכן A מייג'ור. פשוט תקבוע אחרי ההצבעות שלי. לאחר מכן יש לנו את יד ימין שמנגנת את המילים ככה. ולאחר מכן כשמשלמים את שתי הידיים זה נשמע ככה.